היי חברים, מה שלומכם? כאן דניאל קומיקס ואנחנו בשאלת שישי. והשאלה של היום היא, כמו שאתם יודעים, פורים כבר בפתח ואני אשמח לדעת למה אתם הולכים להתחפש ולמה דווקא לתחפושת הזו. את התשובות לשאלות אתם מוזמנים לכתוב לי פה בתגובות למטה. אני יכול להגיד לכם שפורים זה חג שמאוד אהבתי. החג שאני הכי אוהב זה חנוכה. אבל פורים, אין מה לעשות, זה חג מגניב, זה חגיגה, מתחפשים, בוחרים תחפושת. אני זוכר שכל שנה לקראת פסח הייתי חודש לפני כבר מתחיל לחשוב על רעיון וקונה מלא חומרים ומתחיל לבנות לי. תמיד הייתי עושה לעצמי את התחפושות, מצייר או עושה משהו. התחפשתי למלא דברים, החל מהדברים הכי בנאליים, ליצן, נינג'ה. התחפשתי למוסקטר, התחפשתי לשלד. התחפשתי לכל כך הרבה דברים. ולדעתי הכי מגניב בפורים זה באמת לעשות את התחפושת בעצמכם. למרות שיש מלא תחפושות מגניבות שאפשר לקנות, אבל נראה לי שהכי יצירתי ונחמד זה גם לעשות מסכה מעניינת, כובע מעניין, לקחת חולצה לבנה ופשוט לצייר עליה משהו. נראה לי שזה הרבה יותר מגניב והרבה יותר מיוחד. אז זו השאלת שישי להיום. איזה תחפושת בעצם החלטת מתחפש בה בפורים? אני מזכיר את התשובה לשאלה, אתם מוזמנים לכתוב לי פה בתגובות למטה. שיהיה לכם חג שמח ונתראה בשאלת שישי של שבוע הבא. ביי!